איש טעה במעמקי היער. כעבור זמן מה טעה שם אדם אחר ופגש בראשון. שאל אותו, באיזו דרך אפשר לצאת מן היער? דבר זה איני יודע, השיב הראשון, אבל אני יכול להראות לך את הדרכים המוליכות עוד יותר אל תוך הסבך, ואחרי כן נלך יחד לחפש את הדרך. צריך להסתכל על בובר כשייך לסדרה של גדולי עולם, יהודים. שמצד אחד הם מוכשרים מאין כמוהם, ומצד שני היותם אאוטסיידרים, אנשי חוץ, לא שייכים באמת לתרבות שהם שגדוליה. הם יכולים לחדש בחידושים אדירים, מהפכניים. וזה מרקס, וזה פרויד, וזה איינשטיין. גם בובר איש כזה. ככל שהזמן עובר והאבק שוקע, כן, בובר עומד כפילוסוף חשוב מאוד, רציני מאוד, שהשפיע כהוגה דעות על תחומים מחקריים שונים, פילוסופיה חברתית, מדע המדינה, סוציולוגיה, בלשנות כמובן. בכל התחומים האלה יש זרמים בובריאניים. וזה מאפיין את בובר, שההשפעה שלו היא רחבה. אחרי לידתו, הוריו התגרשו. אביו העביר אותו לידי אמו, זאת אומרת הסבא, זמן קצר אחרי שהוא הגיע לשם, שמרה עליו בחצר איזו, על איזה מרפסת, בת של שכנים. היא אמרה לו שאימו אף פעם לא תחזור. לפני זה הוא לא ידע שהוא נפרד לצמיתות מאימו. וזה היה שוק גדול. הוא מכנה את הרגע הזה, אודות האם, סיפור אודות מילה, וזאת שאלה על מה הוא מתכוון שם. אז קודם כל אפשר לראות את זה כדבר אמת. זאת אומרת, מישהו אמר לו את האמת, וכוחה של המילה במובן הזה היא כוח של אמת. עכשיו, מה האמת הזו? האמת שזה זעזע אותו עד עמקי נשמתו. מה זאת אומרת, היא לא תחזור יותר? הוא חשב שאם אתה בוא עוד רגע. אני סבור שיש כאן גם כוח, משהו עמוק יותר, רק מן העובדה הזו, אלא על הכוח של הזעזוע. זאת אומרת, דיאלוג, מפגש עם בן אדם שאומר לך את האמת, זה המפגש שבוקע את המחסומים שלך, ולרגע אתה באמת יודע מי אתה ומה אתה. לא, אולי אפילו יותר מה אתה מאשר מי אתה. אתה אדם פגיע, שביר, פעור, עומד כך מול השדה הזה שם, הכל, כל מה שיש לך זה את המילה, אין, הילדה הזאת לא משמעותית. הרגע הזה שהעולם נעצר, ואחריו הכל נסגר, אתה מתכנס, ואז אתה נהיה ילד שאין לו אמא, שגדל אצל סבא וסבתא. כל התמונת עולם שלך השתנתה, המילה עשתה את זה. יש מי שיאמר, אמא עשתה את זה. לא, לא, לא. כל עוד לא הייתה המילה, לא היה האירוע. אני חושב שבובר הבין את הכוח של המשבר, את הכוח של הזיהוי של המשבר, את החשיבות של להגיד את האמת, והיכולת לעמוד שם. לעמוד פעור ולהמשיך הלאה. כעבור 20 שנה, שראיתי שוב את אמי, לא יכולתי להביט בעיניי היפות עדיין להפליא, בלא שאשמע אם מזה את המילה שגישה, שבה ביקשתי לציין את החטאתה ושיבושה של פגישה ממשית בין בני אדם. גדל בבית של הסבא שלו, שלמה בובר, שהיה חוקר המדרשים. לקח אותו בקרקרה שלו לבקר בחצרות חסידיים בסביבה. כך שהיה לו כבר ידע ואיזושהי היכרות עם חסידות מימי ילדות.
ואז בעשור הראשון למאה ה-20, הוא החל לומד את החסידות, ובובר, אחד מהזכויות הגדולות שלו, זה שהוא הוציא את החסידות מהדעה הקדומה היהודית, היהודית, הפנים יהודית, שזה האנשים הבורים האלה שרוקדים ושרים וקופצים, במקום לשבת בחדר כמו ילדים טובים וללמוד משניות בעל פה, הם עובדים את השם בשמחה ובהתלהבות. הוא נכנס דרך הפתח של הרגישות האנושית שהוא מצא אצל הנוצרים. ואז הוא אמר, רגע, חסידות זה תופעה בלתי רגילה. חייבים להדיר אותה, לשים אותה במקום בתולדות טעמים, כמו התופעות ההכרחיות האלה בכל תרבות. כל מה שרואים בצד החיצוני של תורתו של בובר נובע מגרעין אחד, מהיותו תלמיד של הבעל שם טוב. בעצם זה סוג של רנסנס של החסידות. ברור שהוא לא היה תלמיד של הבעל שם טוב במובן של החסידים בחצרות החסידים שרואים אותם היום בארץ, אבל בעומק של הדברים אני רואה אותו כתלמיד הרבה יותר אורגינלי ומקורי מאשר אלה שכביכול ממשיכים את תורת החסידות. כאשר היהדות הסתגרה באירופה כנגד תהליכים שהיו מסביב וויתרה על העולם, וויתרה על החיות, וויתרה על העץ ועל הציפור ועל החשק, ורק התמקדה בטקסטים ולהעביר סמכות מדור לדור, קם אדם, הבין בהבזק או מתוך מאמץ שבסופו הבזק שהעולם היהודי משובש, וגם לקח לעצמו לתקן אותו. אז עכשיו במקום הזה של תיקון, זה מה שמשך את בובר אצל הבעל שם טוב. ואז אתה שואל, איך זה? מאות אנשים רוקדים ושמחים ושרים, מאיפה הם באו? אתה הולך אחורה, הם באו מהאיש האחד הזה שאמר, אם ירקדו וישמחו, אולי הם יבינו את מה שהם לא יודעים. עוד בברלין הוא שיתף פעולה עם אגנון, הליכה מעיירה אחת קטנה לעיירה שנייה קטנה בפולין, ואוסף הסיפורים הכתובים ביד ומחברות של בית ספר. לבובר יש תרומות מיוחדות במינן, בכמה רבדים של התרבות היהודית ההיסטורית, ובמרכזם החסידות היא מתפרשת מחדש שוב ושוב, דרך המפעל החסידי האדיר שלו, דרך הסיפורים החסידיים, דרך הרומן החסידי שלו גוג ומגוג, שהוגדר כאחד מסיי הספרות המערבית בזמננו על ידי קורצוויל, בזמנו ועוד ועוד. אני מזהה כמיהה עמוקה ותמימה וחושקת ליחסי אמת. עכשיו, זה בעומק של המעשה הבובריאני, מעשהו של האיש, מרטין בובר, או הרוח שהוא איתר, ושהוא חשב שהוא מעביר הלאה. הוא לא חשב שהוא המציא משהו, הוא חשב שהוא מביא משהו, שהוא מביא משהו קיים, מנסח אותו. במובן הזה, אני מרגיש את החסר שבובר חש בחייו, בעוצמה גדולה אצל הדור שגדל בארץ היום, הדור העברי. אני חושב שבובר הוא אחד הכותבים הכי נקראים אצלנו. כמעט ואין תהליך משמעותי חינוכי אצלנו, בטח בטח בדרור ישראל, בתנועת הבוגרים, שלא עובר דרך תשתיות שהוא מניח. אני חושב ששאלת הזהות היהודית היא אחד הדברים הרציניים שבובר עוזר לי. אני לא אגיד שלפתור אותו, אבל להתמודד איתו. והנכונות להכיר מצד אחד איזשהו ייחוד וייעוד של להיות יהודי,
מצד שני להצליח להגיד את זה בלי שזה תהיה אמירה מתנשאת או אמירה שמבטלת ערכו של מישהו אחר, יהודי או לא. והוא עוזר בנקודות אישיות, לפעמים נקודות אישיות קשות. יש ספרון דרכו של אדם על פי תורת החסידות. אתה יודע שאם אתה במשבר אישי, אתה פותח אותו ואתה תמצא שם את האצבע שמצביעה החוצה מהמשבר. זה אתגר להחזיק אמונה בערכים. אפילו דברים כאילו מובנים מאליהם. ערך שוויון לערך האדם. בני האדם הם שווים. וואלה. עכשיו, לך תחייב את עצמך ולך תדרוש, גם אם הדרישה היא חינוכית ולא איזשהו משהו כוחני, לאנשים אחרים לחיות לאור הערך הזה. כי מה נותן לו תוקף? בטח לא המציאות נותנת לו תוקף. לא תמיד הדחף מהבטן שלך נותן לו תוקף. איך אתה מצדיק לעצמך את הקיום של ערך כזה שיושב, איפה הוא יושב, כאילו? אני חושב שבובר עושה התמודדות שהיא מצליחה להיות רלוונטית עם השאלות האלה. ואני אין לי תורה. אין לי אלא אצבע שלוחה אמורה על מציאויות. מי שמבקש לשמוע ממני תורה, שהיא דבר אחר מהוראה, התאכזב תמיד. אני בא ממה שנקרא ישיבות שחורות. שמעתי אליו כל הזמן על בובר באנטגוניזם, זאת אומרת, באיזה מין טינה אליו. אחרי זה כשצאתי מהישיבה, כשזאת הייתה ישיבה, אז התחלתי לקרוא ולחפש פתאום בובר, אני נתקל בבובר, זה היה בגיל 19 או משהו כזה, וזה היה הספר אני אתה. ואני קורא את הספר אני אתה, ופתאום מסתבר לי שזו שירה מודרנית יותר מאשר טקסט, ובעברית לא הצלחתי להבין אותו. והתחלתי לקרוא יותר על החיים האישיים של בובר, פתאום מסתבר לי שאין פה לא מסכה ולא שום דבר. זאת אומרת, יש פה אמת צרופה שנובעת מתוך האיש. כי כל יום אני מרגיש שאני מתחיל מה שהוא אמר זה חלק מהדברים שהוא עשה. הוא עשה דברים אדירים, הכל בסופו של דבר נבחן במעשים. אני בן אדם אחד והכוח שלי הוא מאוד מוגבל בעולם הזה, אבל אני חלק מתנועה. תנועת תרבות, תנועה חברתית של אמנים מחנכים לשינוי החברה הישראלית. כשהחלטנו להקים את התנועה, לאט לאט הבנו שאנחנו מתעסקים במכלול עצום של נושאים, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לעסוק רק בנישה של האומנות, או בנישה של תיקון חברתי, או פוליטיקה, או יהדות, או... אנחנו עוסקים בחיים, במכלול חיים. וכל פעם כשהיינו בונים איזה סמינר, או הולכים לקבוצה להדריך אותה, לבובר היה משהו על העניין הזה, זאת אומרת, מהעניינים של המדיניים, דרך נושאים של שלום, דרך נושאים של מערכות יחסים בני אדם. זאת אומרת, כמעט על כל דבר. בוב אומר שעד שהוא הגיע לעניין של אני ואתה, דיאלוג, הוא עבר, כפי שאמרתי לכם, הרבה מהפכות פנימיות, אישיות. הוא עבד בחדרו בגרמניה, עיר קטנה שנקראת הפנהיים. בשש בבוקר מישהו בא ונפק על הדלת. וזה היה חייל, הוא אמר, אני באתי מהחזית ואני רוצה לדבר איתך. אתה הרי איש חשוב, אולי אתה יכול לענות על השאלות שלי. והוא אמר, טוב, שש בבוקר, בכל אופן תיכנס. אז הוא אומר שהוא אמר לחייל, אז זה ש... טוב, יש לי חצי שעה להקשיב לך, והוא ביקש מהחייל לשאול אותו שאלות, והוא שאל את השאלות, ובובר אמר שהוא ענה בנימוס. למחרת הוא למד, נוכח לדעת שהחייל הזה התאבד. ואז הוא הבין שלמרות העובדה שהוא ענה על כל השאלות שהאיש שאל אותו, הוא לא ענה על השאלות שהיו חרוטות במצח שלו. הוא לא ממש הקשיב. שמע את השאלות, אבל לא הקשיב לפעמי נפשו. זה האתגר של דו-שיח, הקשבה. זה לא אקט קוגניטיבי, לא אקט של אינטלקט, אלא אקט, נגיד, של הנשמה.
הוא הבין שאם בא אליו מישהו ונמצא איתו, או שתהיה איתו או אל תהיה איתו, אבל אל תעורר אשליות וציפיות של נוכחות ושל עיצה, של האיש עם הזקן, בעל המסר, כאשר בפועל אתה מתעסק בדברים אחרים. אל תעשה את זה, זה סוג של חטא. עכשיו, זה הביא אותו לתפיסה הדיאלוגית שלו. אני זוכר פעם שבזמן שהייתי ככה צעיר ולמדתי הרבה בובר, רוזנצווייג, חלמתי חלום שהוא ממש ברוח הזוהר. איך שאני הולך בפנימיית הסטודנטים שבה גרתי במסדרון ארוך, והסנדלים שלי מקישים ברצפה, ותפסתי מה זה אני אתה. איך הרגליים שלי נושקות לקרקע. כל בן אדם הוא כמו שבלול, יש לו שריון שמגן עליו. הוא יוצא רק בהיסוס רב, מיד שיש איזה איום, הוא נכנס פנימה כדי להגן על עצמו. וכמובן זה דימוי, מטאפר לכולנו. שאנחנו שומרים על האינטגריטי, על השלמות שלנו, על האישיות שלנו, הפנימיות שלנו, ויוצאים כשה מהשריון הזה, מההגנה הזאת, רק אם יש אימון הדדי עם הזולת. ההתחלה בערך הייתה לפני 14-15 שנה עם בית ספר ראשון שבעצם ניסה להקים איזושהי צורה חינוכית, פדגוגית, סביב הרעיון הזה של פגישה בובריאנית לנוער בסיכון. התפיסה החינוכית, אם אני צריך לקחת משפט אחד שהוא משפט בובריאני שמאפיין את כל התפיסה, הייתי אומר שזה המשפט חיי אמת הם פגישה. כאן החניכים נפגשים פעם אחת עם בני אדם, זאת אומרת, עם המחנכים שלהם, באופן מאוד מאוד אינטנסיבי, יומיומי, ועם חבריהם לקבוצה, זה בעצם לא כיתה, זאת קבוצה. פעם שנייה הם נפגשים עם עולמות הרוח והיצירה. הם לומדים, הם כותבים, הם שרים, הם מנגנים. ופעם שלישית הם נפגשים עם עולמות הטבע. זה מקום שמוציא הרבה מאוד טיולים. יש פה מגמות שעוסקות ספציפית בנושא הזה של בעלי חיים. דרך כל המארג הזה של פגישות, בעצם מתחולל תהליך חינוכי שלם שמעצים את רוח האדם. נתן, ארבע סיבות למה מברישים סוס. לעבור עליו, לבדוק אותו. לעבור עליו ולראות אם יש פצעים. והסיבה מבחינתי הכי חשובה, יש לזה יותר קשר עם הבן אדם. אתה יכול לבוא אל יעקב, שהוא סייח צעיר יחסי, הגעת לו בכל הגוף, הוא איתך, הוא סבבה. ככה הוא מתרגל לזה. רוב החניכים כאן באמת חווים חוויה שאף אחד לא מוותר עליהם בשום שלב. וזו חוויה קשה בהתחלה, לילד שלא הרעיפו עליו הרבה תשומת לב. התהליך נבנה על זה שעל התשומת לב, שהם פתאום מקבלים. והוא ממשיך בחוץ מהיחס האישי, בדרישות. אחת הדרישות הכי מרכזיות לדעתי שאנחנו נותנים, שילד לא יכול להישאר כאן בלעדיהם, מעבר לקווים אדומים, כמו אלכוהול, סמים וכאלה, זה אם ילד לא מוכן לשיחה. כאילו, לא שאני מוותר עליו ונגיד לו, טוב, ביי. אבל הוא כן יאלץ לעבור תהליך עד שהוא יחליט שהוא מוכן לדבר, כי בלי שיחה אנחנו לא יכולים לעשות כאן שום דבר. כשמגיעים ל-י"ב, בעצם כל ילד מקבל קנבס, אומרים לו, תקשיב, עכשיו תבחר משהו שאתה היית רוצה לשים אותו. לשים אותו על הקיר, להראות אותו לכל האנשים, להציג אותו, ושהוא שלך. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם תוצר של הדברים האלה, שאותם הם כתבו. יש פה דברים מדהימים ויוצאי דופן ברמת ה... אני לא הייתי מוכן, או הייתי מאוד מתקשה להגיע לרמת האינטימיות שמוצגת כאן בכתובים.
שאצל בובר אין טוב ורע, אין דיכוטומיה של טוב ורע, יש רק חוויה אותנטית או לא אותנטית, ולכן את הרע, את הצרות, את הסבל, במידה ואתה לוקח ועושה סובלימציה של הסבל לאהבה וליצירה, זה לא סבל יותר. זה לא פילוסופיה לעתיד, עולם חדש נקימה. וזה לא הנוסטלגיה של העבר. זה איך לשרוד בעולם הזה עכשיו, כאן ואתה. זה התורה האקסטנציאליסטית של בובר. בגיחי מרחם אמי לא ידעתי ספרים. אמנם אתה יש, ואני מגיף את דלת חדרי ומתמכר לספר, אבל רק משום שיכול לי לחזור ולפותחה, ואדם יהיה מציץ לעומתי. בובר היה אדם בודד במועדיו, על פי זה ביטוי חסידי משורש קבלי, על פי שורש נשמתו. כלומר, על פי הטבע היותר עמוק שלו, הוא היה איש שנתון ומסוגר בתוך עצמו. אז הוא ראה לעצמו תפקיד כל חייו להתגבר על עצמו ולתקן את עצמו, לא את העולם ואת החברה. הרי המבקש להתחיל תיקון יתחיל בעצמו. זה העולם של בובר. אתה סמכות לעצמך, לומד את עצמך, יודע את עצמך, מתקן את עצמך, וכל השאר אתה מקווה. לכולנו כבני אדם מכל גזע ומין וצבע, יש את הצורך האנושי העמוק הפנימי הזה, לפנות החוצה ולרקום זיקה, זיקה זה ביטוי אחר לדו שיח, עם הזולת.私は両親がベトナム難民で、日本で生まれ育っていて、で生まれた国でずっとその外国人として育ってきたんです。まあ根付くことと、あと根がないということについて考えてきて、そのような話を、まある人に話した時に、その人が渡してくれたのがブーバーの本。 で、その何か答えというかヒントが、他者との、その例えば国との関係とかに根付けるかっていうことを、まあすごく考えるようになりました。 הציונות הרוחנית, תרבותית, אוטופית, אמרה והיא אומרת עד עכשיו, והיא נעשית נכונה וצודקת משנה לשנה, מדינה זה לא חזות הכל. המדינה היא שלב בדרך. גם לאחר שתהיה מדינה, עלינו לעצב חברה מתוקנת, חברה צודקת, בשפה הבוברית שהיא הקולט ביותר, חברה שמבוססת על חברותה, על זיקות בין אדם לאדם ועל יצירה משותפת. על הדגל של הציונות, לפי ז'בוטינסקי כתוב, בדם ואש יהודה נפלה, בדם ואש יהודה תקום. על הדגל של הציונות של בובר כתוב, לא בחיל ולא בכוח, בכוח כי אם ברוחי אמר השם צבא. אפשר להגיד שהיישוב היהודי והמפעל הציוני עמדו בין שני הכתבים האלה. הציונות היא חבל מתוח בין סודו של עבר רחוק לבין סודו של עתיד רחוק או קרוב.
סודו, זאת אומרת, הציונות היא בעצם היהדות פלוס ההתגשמות שלה בכאן ובעכשיו. לכן הוא אומר סודו של עבר רחוק. זה לא נוסחה. אתה תתחיל מהמשנה, אני אתחיל מהתלמוד הבבלי. מיד אחרי זה הוא מציג מה זה הציונות בשביל הרצל. הרצל ראה אותה ככביש זפות הנמשך בין הווה גרוע לבין המשכו המתוקן. שוב, רק הווה. המצוקה והפליטים, יש לנו כאן מקלט בטוח, כאן תקום מדינת היהודים. אם תרצו, אין זו אגדה. אבל מה יהיה אחרי שתקום מדינת היהודים? בובה הזיר את צעירי הקונגרס מהסכנה של לאומיות, שלדעתו תסלף את היעדים הנשגבים והחשובים ביותר של תקומתה של האומה היהודית, והעיוורון שנולד מתוך הלאומיות. הוא היה בשלב מסוים גם נתון ללאומיות הגרמנית, והוא הבין במהלך הזמן שהיא מסוכנת ביותר. באמצע מלחמת העולם הראשונה, שהייתה התחדשות של אנטישמיות, בתקופה הזאת בובה ייסד עיתון יהודי עם השם היהודי, דיודה. שם היה גנאי, אבל בובה עשה את זה בכוונה, כדי לשקם את הדמות העצמית של היהודים, הגאווה. וזה חלק של המורשת של בובה. והוא הזמין את קפקא לתרום לעיתון הזה. העיתון הזה היה ברמה גבוהה ביותר. וזו תרומה מאוד מכובדת של בובה ליהדות גרמניה. כשאתה קורא באני ואתה ובהרצאות שהוא נסע לפני אני ואתה, ספר שהוא כתב ב-1923, שמסכם את המעבר מ-1914-23, התשע שנים האלה של המלחמה, המשבר האישי, המשבר הקיומי, המשבר הגלובלי. אנחנו יוצאים למלחמות עקובות מדם, אנחנו משחיתים את כדור הארץ ואחד את השני, בלא בכלל להבין את קיומנו. אתה צריך לעצור את הכל, להתכנס, להיות אדם, להיות נוכח, להיות הווה, כמו שאמרנו קודם, ולהתחיל מההתחלה את כל המבט הזה על הקיום שלנו. בליל מדבר זה אין לה עוד דרך. יש לסייע בידי הבריות להתמיד בנפש זקופה, עד שיפציע השחר ותראה דרך במקום שלא שיער אותה איש. כשהתחילו לקלל אותנו ולזרוק אבנים עלינו בשנת 33, אז הוא קרא לנו, לאחותי ולי, לחדר וניסה להסביר לנו את מה זה אנטישמיות ומאיפה זה בא ואיכשהו לתת לנו הסבר על פתאום, על שינוי החיים שלנו. אחרי שיהודים כבר לא יכלו ללכת לאוניברסיטה, וילדים יהודים נזרקו מכל בתי הספר, אז היה צריך לארגן את חיי התרבות של היהודים את מידה חדשה, והוא ניהל רשת גדולה לחינוך מבוגרים יהודיים. בארץ ישראל, בזמן השואה, היה גוף אחד שניסה להציל את יהודי אירופה. גוף אחד. וזה היה גוף שארגן מרטין בובר, שנקרא אלדמי, והוא כמובן העביר את זה לרבי בנימין, רבי בנימין נסק בזה. החרדים אשמים את הציונים. הציונים אשמים את החרדים. וכל אחד אומר, בגללכם באה השואה. ובובר נתן לשואה פירוש דתי. הוא אמר, זו תקופה של הסתר פנים. אי אפשר לעשות תיאולוגיה של השואה. ומעבר להבנה שלנו, אלוהים הסתיר את פניו מעמו. הוא אולי אפילו אמר מעולמו, אני לא קראתי את זה במקור. הציונות נכנסת לשלב של עבודת ההווה. לתנועה יוצאת דופן כמו שלנו, השואפת לתחיית עם באופן כה ייחודי, דרושה תוכנית יוצאת דופן. חינוך עם עצום ורדיקלי.
הרבה מאוד מהמקום של הבחירה להקים תנועת מחנכים. זאת אומרת, התפיסה של בובר על מורי עם, על מחנכי עם, על בית מדרש לעם, על יכולת להגיד שאנחנו מייצרים חברה שהקוד שמחולל אותה הוא קוד של חינוך, שהגרעין הקשה שסביבו היא מתלכדת היא גרעין קשה מחנך, גם בשאלות על דמותו של הגרעין הזה. זאת אומרת, איך נראה החלוץ הזה, איך נראה המחנך הזה, מה המהויות החינוכיות שהוא צריך לעמוד בהן ביחס למפגש עם החניך, ביחס למפגש עם האחר, ביחס למפגש עם החברה, וגם בשאלה של איך נראית חברה. זאת אומרת, יכול להיות בכלל לדמיין דמותה של חברה שיש לה כזה גרעין קשה שהוא לא פוליטי, והוא לא תועמלני, והוא לא כוחני, אלא הוא גרעין קשה מחנך. לדעתי להיות מורי עם זה, זה להיות השכבה של המחנכים שבוחרת להיות, לעמוד מול צו השעה בחברה הישראלית. זה יכול להיות כל מיני דברים. צו השעה בחברה הישראלית בתקופה שמרטין בובר מייסד את בית המדרש למורי עם, זה לקלוט את העולים החדשים, להפוך אותם לחלק מהחברה הישראלית בלי לדרוס את התרבות שלהם, ולייצר בעצם חברה ישראלית שיש לה כוח לצמוח, להתמודד, להיות דמוקרטית, יהודית ודמוקרטית. ואני חושב שלהיות מורי עם היום זה להתמודד על הסיפור הזה של דיאלוג, דמוקרטיה ושוויון ערך האדם בחברה הישראלית. המשמעות של כל המפעל הזה של תנועת דרור ישראל הוא לשנות החברה הישראלית. ואני חושבת שמה שאנחנו עושים זה מוצאים את המשמעות כחברה, כתנועה, לחיים פה במדינת ישראל. שאפשר להגיד, כל יום בבוקר אנחנו קמים, אני מרגישה שאני קמה למלחמה, אני חושבת שהרבה מאוד מהחברים שלי בדרור ישראל מרגישים שקמים למאבק, למלחמה, על עיצוב דמותה של החברה כאן. זאת המשמעות, זה באמת המשמעות, זה יכול להיות שמה נורא פומפוזי, זה יכול להיות שמה נורא גדול, אבל לא, זה המשמעות של המעשה היומיומי שלנו, אין אחר. חברת הנוער מצפה רמון היא פנימייה ייחודית שנועדה לנוער נורמטיבי, שהמטרה להביא אותו לכאן הייתה כדי שהוא יתרום ליישוב מצפה רמון, כדי שהוא ישתלב כאן בחברת הנערים, כדי להעשיר אותה, להעצים את החברת נערים כאן במצפה רמון, שזה יישוב מאוד מאוד קטן. לכאן רצינו להביא כן אוכלוסייה חזקה שיכולה לתרום, ובעצם על ידי זה להתרם. יש כאן איזושהי בועה מסביב ליישוב ביחס לקשר עם האוכלוסייה הבדואית, וחלק מהרעיון זה לנפץ אותה קצת. מתוך זה נולד הרעיון של ליצור קבוצה די רצינית של חניכים, שמאוד מחויבים גם, ומתנסים בסיפור של לבוא, להגיע לכפר, להכיר, לפגוש את האוכלוסייה. כשמה שבמרכז זה הנושא של השפה, שהשפה היא מה שמחבר. גם הילדים בכפר לומדים עברית, גם הילדים שלנו קצת לומדים ערבית, ומכירים, בעיקר מכירים, וככה נותנים מהם מילים ודימויים, מה זה השכן שלי, מי הוא ומה הוא. איזה דברים אתם צריכים לבחור? אני אתן דוגמה, שיהיה יותר קל, בסדר? אתם, רובכם התחלתם השנה את התיכון, אין תופעות מדרסת חנאוויה, כן? הייתם צריכים לבחור לאיזה כיתה ללכת? כן. הפעילות הזאת שקיום משותף התחילה לפני בערך 13 שנה, כשהניסיון המרכזי הוא באמת למצוא איזושהי נוסחה, איך יהודים וערבים יכולים לחיות ביחד. אי אפשר למדוד את השאלה של יעילות דרך הטיפה בים, כי טיפה בים צריך לראות איזה אדוות יש לה, וזה גם דבר שנמדד בתהליך היסטורי, זאת אומרת, אסור להיות מעט וקטנים, זה מאוד חשוב, גם כתפיסה תנועתית, אבל צריך להיות, הפעם בובר, הוא מייחס את האמירה, הוא אומר הוא מאוד מתנגד לז'בוטינסקי, שמנסה להחדיר את המושג של רוב יהודי בארץ. הוא אומר, הרוב לא מעניין, הרוב יהיה לעד פוליטי, הוא תפיסה פוליטית שבאה בכלל לעצב את התודעה בקרב הציבור היהודי. אנחנו רוב, ואנחנו צריכים להיות המסות, זה מה שמשנה. בובר אומר, לא רוב, רבים, הרבה אנשים שרוצים לעשות מעשה נכון, הם יכולים להיות גרעין למציאות חדשה. העוינות הגדולה ביותר לבובר הייתה בגלל ברית שלום,
הוא טען שהתנועה הציונית מתעלמת מהתושבים המקומיים, ושיש להם זכויות שלהם, ולכן הוא דיבר על ארץ אחת לשני עמים, וזה הכעיס ומכעיס עד היום הזה. הדבר שקומם עליו והרחיק אותו לשוליים של החברה הישראלית, של הפוליטיקה והחברה הישראלית, זה היחס שלו לסכסוך. אם הוא התנגד להקמת המדינה כמדינה נבדלת, הוא חושב שזה טעות, הוא חושב שהארץ צריכה להיות לשני עמים, יש ארץ אחת, והארץ הזו, האתגר של היהדות, השבה לארצה, הוא האמין אמונה שלמה בחשיבות של שיבה לארץ, כמו שיהודים אומרים הארץ, כן? ארץ ישראל. הוא האמין בחשיבות של העניין הזה, או של המסע הזה, והוא האמין שהאתגר שלנו בעת הזו זה להגיע לכאן ולחולל מקום, בלא לחלל את, את החיים של הנמצאים כאן. וזה היה בשנות ה-30 וה-40. והוא חשב שהפתרון של שתי מדינות הוא פתרון שגוי, כי הוא מונע ממך את המפגש השלם עם עצמך דרך הקושי ושל העם עם המקום. הוא רצה ארץ דו-לאומית, אבל כמה מדינת ישראל הוא הכיר בה והזדהה איתה ונעשה חלק ממנה. ב-49 בן גוריון כינס סופרים ומשוררים. בובר גם כן הוזמן, והוא היחיד ששם שאל שאלות, לשם באנו הנה, לגדל תבואה. בשביל מה בובר התכוון, יש עוד משהו מלבד בשר ותותחים ומסגרת של המדינה וצהל עם כל קדושתו. בובר האמין בכל ליבו שהאינטלקטואל לא יכול להיות מסוגר בדלת עמותיו של חדר הלימוד שלו, של הכתיבה שלו. ושהוא חייב להיות מעורב, אני לא יודע אם בין הבריות, כי בזה הוא לא הצליח בכלל, אבל להיות מעורב במאורעות הגדולים, ולהשמיע את קולו באומץ לב, גם כשזה קול יחיד ובודד. הוא רואה זה כעובדה פוליטית, עובדה היסטורית, וגם עובדה מוסרית, שצריכים להכיר בקיומו של העם הפלסטיני. כמו שהשאלה היהודית באירופה הייתה או היוותה מבחן הנצרות והתושיע שלה להתמודד עם הזולת, במקרה זה היהודים, אז השאלה הערבית היא מבחן ליהדות. אם מדברים על 48, ומה זה עשה לנו, ומה קרה לנו. בובר כתב על 48, וזה כתוב ב-48. מה אני הולכת לקרוא? Day by day, an increasing number of us say, the spirit of humanism is past. והמכשיר צפצף, ואמרתי לה, זה בטח הברזל של החזייה או משהו, והיא אמרה לי להוריד את החזייה. שאלתי אותה, קרה משהו, הכל בסדר, יש, מה קורה? אז היא אמרה לי, אסור לי לדבר איתך. ו... אמרה, תורידי את התחתונים והרעלה. ואז היא עשתה לי בדיקה גינקולוגית. We must learn to be in their place, לחיות במקום שלהם. שנים עבדתי עם הרעיון שצריכים לתת קול לאנשים בלי קול, קיום לאנשים שלא רואים אותם. אבל זאת לא הבעיה כבר. הבעיה לא רואים ולא שומעים. הבעיה שלא מקבלים ולא רוצים להיות איתם.
היה לו עיקרון לא לתת יד לריטואל הדתי, והוא חרג עבור חברים מיוחדים, למשל שי עגנון. שי עגנון לקח אותו לבית כנסת בראש השנה. כי הייתה ביניהם מערכת יחסים של כבוד הדדי, כפי שהתרבות ממנה הם באו, אפשרה באותה תקופה. כשקצת נהיינו קצת יותר גדולים, בליל שישי זה היה חגיגי יותר, והוא הקריא לנו משהו, סיפר לנו משהו לכבוד ליל שישי. בחלקם זה היה קשור שלי, הוא גם קרא לנו שלום לחם ביידיש דווקא. אבל הוא גם קרא לנו את עמנואל קאנט על השלום הנסחי. בגרמנית. אבל בעיקרון בובר חשב שהממסד וההלכה היהודית והדבקות בסמכות אנושית פוגעת בפתיחה של האדם לאלוהים ולעולם. והוא ראה את הנזקים שהדת עושה, והוא ניסח את זה בצורה מאוד בהירה, ואני חושב שמי שחי במדינת ישראל יכול לחוות, בוודאי פה בירושלים, את היומיום של כפייה של הלכה דתית, ואת הנזק שזה עושה לעולם האמונה. ובובר נותן אמונה יהודית נטולת כפייה. ב-1909 בובר קיבל מכתב מחוג של יהודים מאוניברסיטת פראג, והוא נתן שלושה נאומים, כפי שאומרים, על היהדות. והוא ציין בנאומים אלו שיש דרך אחרת שהיא לקיום היהודי, קיום רוחני יהודי, שאינו חלקתי ואינו לאומני. וזה מה שקרה רוחניות היהודית. הספר הזה של שלוש הנאומים על היהדות, היה הספר שכל אחד היה נושא בתקופה מסוימת. המפגש שלי עם בובר באוניברסיטה, הקורס הזה היה הקורס הכי משמעותי לי, והוא נתן לי באמת אפשרות, כאילו מבט מבחוץ, ומבט מבחוץ למקד מחדש ולבחור מחדש, בנקודה המאוד מסוימת שמן העניין הדתי, לפחות לגביי, מתרחש. זה היה, נתן לי באמת כיוון חדש ואפשרות להרגיש בסדר עם הדת, עם העניין הדתי, וגם לאפשרות לבחור. בובר כאילו כמו איזה בולדוזר שמפנה את השטח מכל מיני מבנים, הגדרות, מה זה יהדות וכך הלאה. הוא פותח את הפתח לחיים לזרום, לשלום להתרחש, לאהבה לקרות. האהבה הזאת מובילה, וכאן יש מונח שבובר לדעתי קלה בו לעומק מאוד, בהבנה, רק ממקומות כאלה אתה רואה כמה בובר היה בן אדם דתי. הוא דיבר על התופעה, מה הסימן לזה שאתה חי כך בפרזנט מומנט, אני קורא לזה פרזנט מומנט, תקרא לזה שיוויתי במונחים החסידיים, מה הסימן לזה? הוא אמר, הנותן ליעף כוח. זאת אומרת, קבלת כוח. הסימן לזה זה היכולת לחיות עם כוח, עם אנרגיה. אתה מרגיש שלאדם כזה, למשל, יש יכולת נתינה בלתי רגילה. כל אימת שאני צריך לתרגם או לבאר פסוק במקרא, אני עושה זאת בחיל ורעדה, מתוך רחף לא ימלט בין דבר אלוהים ודבר אנוש. התנ"ך זה מסמך של עדויות של בני אדם שידעו את הקיום ושמעו אותו, וכל אחד בשפתו, במקומו, על פי צורכי הזמן והנתונים של התקופה, ביטא את זה בתורה, בנביאים, בכתובים. והוא חשב שיש ביהדות כל הזמן מגמות שמנסות להרחיק אותך מאמונה תמה מעין זו, אל עבר אמונה בציוויים, סמכויות ומסורות שמגיעות מחוץ עליך. ושם המחלוקת שלו עם הדת הממוסדת, שם הוא לא קיבל את ההלכה, והוא היה קיצון מאוד בעניין הזה. הוא סירב להיות איש הלכה. וזה בידל אותו מול יהודים רבים בני דורו. בובר חי בארץ שבה גדולי החוקרים הם אנטישמים.
אז הוא רואה, הנה אצל הרמן גונקל כתוב, בספרו על בראשית, שיעקב אבינו הוא רמאי, והיהודים דרך אגב מתנהגים ככה עד היום הזה. התורה נהנית לספר את סיפורי הרמאות שלו, כלפי אביו, כלפי לבן, היא נהנית, והיא לא מגנה אותם. תשמע, זה לא נעים לקרוא כיהודי בגרמניה, זה כואב. ואז הוא החליט לתרגם את המקרא לגרמנית, ואנחנו, פרנץ רוזנצוויג ומרטין בובר, אנחנו נשנה את השפה הגרמנית, עוד פעם, נפתח אותה ליהדות, לתפארת של התנ"ך. והם לא פחדו להמציא מילים. אתה לא יכול לקרוא את בובר עם מילון, אתה צריך להבין מתוך ההקשר את המילים המיוחדות שהוא חידש לדברים שאין להם מקבילה בגרמנית, כי הוא האמין שהשפה משקפת את דרך החשיבה של העם, של העם היהודי, של העם העברי. אחד הדברים באמת החשובים ביותר לו, הוא רצה שיקירו בהעברה מעברית לגרמנית את המקור, שישמעו את צליל המקור. אבל כאן יש נקודה מאוד טרגית. בובר סיים את כתיבת התרגום שלו לתנ"ך בירושלים. עשו לו חגיגה של כל גדולי הדור, התכנסו שם, בשולם שהיה אדם מאוד בוטה. אמר לו, אחרי כמה דברי שבח על התרגום, פרופסור בובר, אני מבין שאתה מבין שקהל היעד שלך הושמד. משהו כזה. אני חשבתי שהתקרה תיפול על כל הנוכחים. אבל זו הייתה אמת לאמיתה. הוא אומר, התנ"ך זה לא לתקופה, לא למשטר מסוים, וזה לא לחברה מסוימת, זה הספר. אם האמונה באלוהים משמע שאפשר ואפשר לדבר עליו בגוף שלישי, אין אני מאמין באלוהים. אם האמונה בו משמע שאפשר לפנות אליו ולדבר אליו, אני מאמין באלוהים. העניין הבוברי מדבר על שוויון. יש שוויון בין אדם לאדם ושוויון בין אדם לאלוהים. לאדם יש צורך באלוהים, אבל יש גם צורך של אלוהים באדם לצורכי הזיקה. ולכן קיומו האונתולוגי של אלוהים תלוי בזיקה שלו עם בני אדם. זאת אומרת שזה שותפות אדם אל. בובר טען כמה פעמים בצורה נחרצת. אם אתה חושב על אלוהים כמשהו בשמיים, כמשהו מחוץ לעולם, שמרביץ לך כשאתה אוכל סנדוויץ' ביום כיפור, זה מבחינתו עבודה זרה. אנתרופומורפיזם. לחשוב על אלוהים מבחינתנו מותר לנו, ויש לנו אפשרות, ואפילו אנחנו מחויבים, אך ורק כמי ששורה בבין. כשאני פותח את הלב לזולת, כשאני פותח את הדלת לאחר, אלוהים נכנס יחד איתו. זה דבר אדיר שממצא את בובר במילים פשוטות. לחשוב על זה שכל רגע שבו אני מגיע לטפל כביכול בבעיות שלי, הוא רגע שאני פוגש מישהו, גם אם זה פקיד בבנק. אז נכון שההרף עין הזה קרא לזה בובר בבנק, גם הוא אמר, יכול להבהב לשנייה. אני יכול להתייחס אליו כאוטומט, לפקיד בבנק, ובשלום שאני אומר לו, יכול להיות משהו אחר לשנייה, להבהב. ההבהוב הזה, זה הניצוצות שעליהם דיברו החסידים. לא ויתרתי על חלקת האדם, לא ויתרתי על חלקת האדם. כל מה שאנחנו עושים, זה, יש איזה מימד אודיוביוגרפי. כלומר, זה אספקלרי על עצמך, ואם אתה מגלה את עצמך, אם אתה בוחן את עצמך מחדש, כל יום יום, ודרך בובה זה מאוד, מאוד מאלף.
אז אני מגלה את בובה, אבל בתוך זה אני גם מגלה את עצמי. אני מרגיש את עצמי כבן בריתם, בעל בריתם של הנינים שלי, אולי של בני הנינים שלי. ואני יודע, המעשה החינוכי שלנו יימשך, יימשך, אם ירצה השם, אחרי זמננו, עד שתבוא שעת הגישום. כואב, באתי כיום